חבל, גם אני לא הצלחתי. הנעליים שלי מחליט פה. חבל. לא חושב שכולם רואה את הנעליים שלי? כך. הן בלתי חלקיות? לא יודע, אני הצלחתי לעלות איתם. הסורכים שלהם, אבל לא נוחים. לא, הנעליים שלך נוחות. הנעליים שלי תמיד נוחות, מסתבר. את מרגישה כמו שישליק? נו, אבל תעלי, אני רוצה לראות אותך גם נופלת. תעלי רגע לשלב השני כשאת עולה לראשון. טלפון. חבל. טוב, היא התרחקה לה.